זאת שוב אני. רציתי לומר כמה דברים על תעודת הזוגיות שלנו, והפעם לדבר אליכם, להסביר לכם שתעודת הזוגיות של משפחה חדשה היא תעודה מעולה, משום שהיא התעודה היחידה שמעידה על כך שאתם הצהרתם על זוגיותכם, שאתם מכריזים עליה, אתם נותנים לה תוקף, לא פקיד, לא רב, לא כומר, אתם בעצמכם. יש הבדל עצום כאשר התוקף לזוגיות שלכם או הרישיון שלכם לאהוב ניתן מבחוץ, או התוקף של הזוגיות הוא פנימי, הוא בא ממקור פנימי מעצמכם. אז חשבו על זה ובואו אלינו בהמוניכם. רק ככה ננצח את השיטה. הזוגיות היא זוגיות. התעודה היא תעודה, והאהבה שווה יותר מכל, היא שלכם. להתראות, מחכים לכם.